בכלל לעזוב את, את המעוז. עזמנו את זה ב-3 בבוקר, התחלנו לנוע דרך בגניבה, בהתגנבות יחידים, אז דרך הקווים. עברנו ממש בין קווי האויב, כמעט עלינו עליהם. ברגע ממש 10 מטר מהם, שיתום עצרנו, שמענו זה קולות מצריים. עשינו איגופים, הגענו בסוף איזה 12 קילומטר מהתעלה, התחלנו עם הקשר, עד שמצאו אותנו, ואז הגיע איזה טנק, עמדנו איזה שעתיים בשמש, כמעט התייבשנו. לא היה כבר מים, לא היה שום דבר. טוב, אתה דרך אגב עוד נראה מיובש למדי, אתה לא הכי נקי בעולם. אני בטוח בזה. מה שמעודד מאוד את המורה זה חיל האוויר. להער בכל זאת, הצלחתם לחזור ככוח אחד, כולל סחיבת פצועים שלכם. למזלנו הפצועים לא היו פצועי רגל, אלא רק פצועי ראש וידיים, והם נעו בכוחות עצמם. כמובן שלקחנו, לא לקחנו שום ציוד אישי, רק לקחנו נשק אישי ונשק פלוגתי, במקרה, במידה וניתקל בהתנגדות שנוכל להתגבר עליה. התפלגנו מיד לשני כוחות, וזה מה שגרם לנו להיות יותר גמישים, כך שאנחנו נפגשנו כנראה גם במקרה. ידענו בער את הכיוון, ידענו בער בכיוון, ומאחר והשטחים פה חשופים לחלוטין, גילינו את אחת השנים מרחק של 1.5 קילומטר. מתי התחברתם לכוחותינו? לכוחותינו התחברנו בערך לפני חצי שעה בלבד. כלומר, אם נעשה חשבון נכון, קרוב לשמונה שעות בשטח. נכון, קרוב לשמונה שעות בשטח, שמי שעלתה השמש כבר מים לא נשארו לנו כמעט, והמזל הוא שהגיעו אלינו, זה הכל. שיתרו אותנו, הגיע איזה טנק אחד וטיפסנו עליו, נתלנו עליו כולם, והוא דהר לשטח הנה והביא אותנו הנה. טוב, אני בטח מבלבל לך קצת את המוח, מה אתה הולך עכשיו לעשות? אתה רק עכשיו הגעת. מה אני הולך לעשות? אני קודם כל רוצה לתפוס טלפון, לצלצל שאני חי ושלם, ואני מקווה שאני יודע לשלוט מהשוגר, לשלוט את הפרצוף וזהו.